ואיך להגיש לו אישית ביד, ובנוסף, בועז בעיניי הוא המנצח האמיתי של תוכנית המאסטר שף. הוא הבן אדם שרקח את עסקת הוויסי הטובה בישראל. אני רוצה להזמין את בועז לבמה. קודם כל אנחנו הכנו לבועז חלוק, צינור. אגב, בועז גם חובב בישול, אז יצא טוב. ודבר שני, אני רוצה להעניק לך דם שהתחתו. ואם אתה רוצה לעשות כמה דברים. אני מאוד מופתע, באמת לא ציפיתי לפרגון כזה, לא כי אני לא חושב שלא מגיע לי, אבל בכל זאת זה. אני חושב שיש פה הרבה מאוד אנשים צעירים שאולי עבדו קצת בסביבה של סטארט-אפים, אבל לא מכירים את התעשייה הזו בפרספקטיבה שיש לי ולרונן ולאנשים היותר מבוגרים פה. אני חושב שלכולכם נזדמנה זכות מאוד גדולה שאתם צריכים לדעת להעריך אותה, להיות חלק מהארגון הזה. זה לא רק בגלל הכסף. אני לא מזלזל בכסף, אף פעם לא, אבל הארגון הזה, בהסתכלות שלו ובניהול שלו, והיכולת שלו לצאת מחוץ לפוקוס האישי, זה דוגמה בעיני יוצאת דופן, כמי שמכיר את התעשייה הזו מאז שנת 92 בערך, כשאפשר היה להירוז את כל אנשי הון הסיכון בארץ בחדר אחד קטן, והמושג סטארט-אפ היה דבר כמעט ולא ידוע. אז באמת, קונדויט היא חברה יוצאת דופן, לא רק בהיבט הפיננסי, אלא גם בהתייחסות הכללית שלה לעובדים, מהזוטרים עד למעלה, וההסתכלות שלה החוצה על הסביבה שהחברה כחברה חיה בה, על כל גווניה. והיה לי את הזכות להיות שותף קטן לזה, ונורא כיף לי לקבל את הפרגון הזה שקיבלתי. סיבור נשאר לך את זה. ועכשיו לעתיד, ולפני העתיד אני רוצה דיסקליימר קטן. הסכנה בהכנת פרזנטציה כזאת, שבה אני שם תמונות של אנשים ומקים חלק מהאנשים, שיש חלק מהאנשים שאני לא מכיר ולא מדבר עליהם. אין בכדי הזכרת שמות אנשים מסוימים להגיד שאין אנשים אחרים שתורמים ועושים וכו' וכו'. ותעשו לי טובה, אל תעלבו מהפרזנטציה הזאת אלה שלא מוזכרים, כי רק במבט חטוף פה אני רואה כל כך הרבה אנשים אחרים שיכולתי להזכיר, אבל מה לעשות? הזמן קצר והאסוציאציה היא זאת שעובדת אצלי. אני מתחיל לעבוד ונשלפים השמות לאו דווקא בסדר נכון. אני בטוח שאם ג'וש היה מכין את הפרזנטציה הזאת, זה היה מאורגן יותר נכון. אבל זה אני וזה הסטייל. ואנחנו עוברים לעתיד. חשבתי איך הכי נכון לספר לכם על העתיד. בשנת 91, אני חושב שזה היה שנת 91, יצא לאקרנים סרט, מרכבות האש. מרכבות האש עוסק בשני רצים. רץ יהודי, סיפור אמיתי. רץ יהודי, רץ נוצרי. זה סרט על נחישות. סרט על דבקות במטרה, סרט על ניצחון. חשבתי שאין כמו המוזיקה המופלאה של ונגליס ללוות שיקופיות ששמנו על גבי הסרט כדי להדגים לכם איך אנחנו רואים את העתיד. ואם מישהו חושב שהמספרים שם או אמירות שם נראות מוגזמות, תחזרו רגע בזמן, תזכרו ב-$1,800 שעשינו בשנת 2006 כדי להבין שהקפיצה מאז לכאן הייתה בי פאר יותר גדולה מהקפיצה שאני מציג לכם עכשיו בסרט, שזה קפיצה משווי של 1.5 מיליארד לשווי של 10 מיליארד.